יש לשאול למה אין מסכת נישואים, איך חיים בנישואים, איך בוחרים בן זוג, למה אין מסכת כזאת? הרי זה חשוב, הרי לא טוב להיות אדם לבדו, אז למה אין מסכת הנישואים? תשובה, מה? כל סדר נשים, ביטים, קידושים, כתובות, יבמות, וזה לא מספיק לנו? לא. שם לא מדובר מה לעשות ומה לא לעשות. אם אתה מתגרש, אז כך. אם אתה לא רוצה לפרנס, אז כך. אלה מושגי גבול. כאשר הנישואים הם על סף שבירה, צריך להציל את הנישואים. אבל למה לא? מה שכן? תסביר. איך בוחרים בזוג, איך מתנהגים ולשביל שתור, למה אין? אבל יש בגמרא, אני יודע יש. יש מפוזר, כתוב במציאה, לעולם ידם זהיר ונת אשתו, ודאי כתוב מפוזר. אבל למה לא מסכת? תשובה. כי לא צריך. כי אין מצווה מדאורייתא לאהוב את אשתו. אין מצווה מדאורייתא להתנהג יפה אישו. מה, אז לא צריך? לא, יש מצווה על כל אדם. ואשתו, זה סליף. זה הסליף הכי חשוב. כתוב כמה פעמים בגמרא, לבטחה כמוך, ביחס לאשתו של אדם. אבל זה עשה שנקללות. ובדי אדם צריך לעשות חסד אשתו, צריך לעשות חסד לכל אדם, לאשתו עוד יותר. כלומר, היחס בין איש לאשתו זה סניף עליון, עיקרי, של היחס בין אדם לחברו. זה לא דבר אחר. כמו שטען פרויד, שהקשר בין איש לאשתו, לדעתו, זה עניין של המשיכה המיוחדת. יש משיכה בין איש לאשתו, גופני, נפשי, לא יודע מה. ולדעתו, זה מה שעושה את הנישואים. לא נכון, הוא טעה בזה. ודאי שיש דבר כזה. יש גם דבר כזה. זה גם. זה לא עיקר. אלא זה כמו שאמר הפסיכולוג פורל, נישואים זה פגישה. שני אנשים נפגשים. אתה נפגש עם הרבה אנשים בחיים,
אתה צריך לדעת איך לנהל את הפגישה. איך לדבר, איך לעזור, איך לאהוב, איך להעיר, איך לא להעיר. פגישה. ובמשנה אשתו יש פגישה גדולה. כמו שיש פגיעה, פגיעה גדולה. אז מבחינה הלכתית, תפייה גדולה זה תפייה. אז יש פגישה בין אדם לחברו, ובין יש לאשתו פגישה גדולה. למה גדולה? בכמות הזמן ובאיכות הנושאים. בין נושאים חשובים. לא פוגש מישהו ברחוב, סליחה, איפה יש אוטובוס, אלא החיים, יש שותפות חיים גדולה מאוד. וצריך לדעת גם להתנהל. ולכן צדק האריז"ל באומרו ואהבת לך כמוך, זה אשתו, זה בעיקר אשתו. ואמרו הפוסקים האחרונים, הוא צודק, אני אהיה לך קודם, אשתך זה אני אהיה לך קודם לכולם, בדרך כלל. אבל זה לא דין אחר, זה מדין ואהבת לך כמוך. זה הכי חזק באתר הקרוב. לא הכי חזק בגלל איזה גדר הלכתי. הכי חזק בגלל העומק של הפגישה. ובגלל הרוחב של הפגישה. רוחב בזמן. עומק בנושא. אבל אין גדר. כמו שיש, צריך לכבד. מי צריך לכבד? לכבד רבו. לכבד תלמיד חכם. לכבד הורים. לכבד חותנו. לכבד אחיו הגדול. לכבד כהנים. לכבד מלך. חברך. תלמידך. וכל כך הרבה כבוד. מה זה שמונה? עשים לא אחד. יש מצווה אחת למות, כל אחד בעניינו. מלך ככה, כהן ככה, ילד ככה. אז יש מצווה של אהבה וחסד בין איש לאשתו, בין אדם לחברו. ואיש לאשתו זה חלק. ואם כן, על השאלה ששאלנו, איפה יש מסכת נישואין? מסכת נישואין היא מסכת בין איש, בין אדם לחברו. ואיפה יש מסכת בין אדם לחברו? יש הרבה. חצי כל התורה שכתב, תורה שבעל פה, זה על בין אדם לחברו. אל תחפש את ההצלחה של הנישואין בכיוון אחר, כי אז אתה מרוקד את בת הזוג להיות חברו. אלא היא נקבה. יכול להיות זכר נקבה, אבל קודם קוראים לזה בלועזית החפצה או חפצון. הופך בת זוג לחפץ, למכשיר, שצריך לספק לי דברים, בישול, הנאה, חברה, בידור, לא יודע,
אבל לא. קודם, חברו. איפה זה כתוב? מלאכי. הלוהי חברתך. אשת בריתך. כל מה שאדם למד מגיל 0 עד גיל 20 או לא יודע מתי על קשרים בין אדם לחברו, כל זה עכשיו נכנס בגיל של אשתו פלוס יוצא שאדם מתכונן לנישואים מגיל 0. אם הגיע לפת, מחנכים אותו, הוא מתחנך ליחסים טובים, אנחנו מצוות, עיין, סימן שימן ג' בור החיים, קטן אוכל לבלות, לא עושים לו צרות, כל מיני דין. אבל אומר המשנה ברורה, כנראה בשם מגן אברהם, אבל אם הילד עושה מריבות, מריבות, וקינה, ושנאה, וכזה, זה, זה כן מתקן. זה לא מתקן. והוא חייב להתחנך מגיל אפס בדברים האלה. כל החיים, אדם, הוא מכין את עצמו לנישואים. זה לא הבדל מהותי מהקשר עם החברו. זה הבדל דרגאי בתוך אותה קבוצה. אז קודם אשתו היא חברתך, חברים. זה חברות פלוס. אבל אם אדם מדלג כדרכן שבני אדם מדלק, יוצא שהנישואים זה הנאה, זה חוויה, זה סיפוק, אז הם עולים על סרטון כמבואה במציאות. יש מלא מלא גירושים, חוקרים כל הגירושים, למה אנשים מתגרשים? 99% זאת הסיבה. הם לא חברים כמובן. זה הכל. גירושים בארץ ובעולם. הם לא חברים כמובן. הם מחפשים דבר שלא קיים. ומה שקיים לא שמים לב. לכן אין מסך. אבל בשביל פעם שמעתי תירוץ אחר, אבל הוא לא קיים. אחד, בתשובה, רצה ללמוד. הניסויים, הוא לא יודע. זה ברמב"ם, ספר האהבה. בגלל ספר האהבה, זאת אומרת, זה לא על זה. זה מדבר על אהבת השם. גילית דבר עמוק. אז איפה מדובר פה ברמב"ם בנישואין? פה. ספר הקדושה. מעניין. לא בספר אהבה, אלא בספר הקדושה. בכל זאת, אנחנו כידוע לא בדרגת קדושה. ובאמת, זה כן בספר אהבה. בהלכות דעות. אפשר לקחת כל הלכות דעות ולתרגם אותה. בין איש לאשתו. כתוב בהלכות דעות, בזמן תפילת מנחה, אל תצעק במדבר. או נוסח אחר, לא זוכר. אתה יכול לומר אותו דבר. הוצאה ורודה. אתה דבר עם אשתך, אל תצא. דבר בשקט, דבר נורמלי. דבר בדיבור. דבר ברור.
אפשר? זה לא טוב, אפשר להתארגן. מי שרוצה לעשות דוקטורט, יוציא ספר להרוויח כסף. הכל. זה אותו דבר. פלוס. אשרינו שזכינו לחידוש הזה של נישואים, מקומו בין האדם לחברו יותר עמוק, אבל זה אותו סיפור. ולא הטעות שאמר פרויד, שמאוד סיבך בגלל זה, שאדם הוא מחפש חוויה, חוויה רומנטית, חוויה של משיכה, אז הוא לא מצליח להתחתן, הוא מצליח להישאר, הוא לא מסתכל. לא שם החתן המהולל, יגיד כמה מיותר.